מישהו מתחתן פה בקרוב נגיד? כן, מי? איזה חמודה, בטח, אנחנו מקבלים משהו, מה? יש מגנטים אולי? מי מתחתן בקרוב? אתם, מתי מתחתנים? אנחנו לא מהרוסים, אבל אנחנו... נו, כן. וואו, פתחתי פה איזה ריקי לייגנר עלי, אנחנו לא מהרוסים, אנחנו כן! לא הבנת, אני חודש שלישי את טמבל, מה אתה? מה? כן, מה אכפת לך? מה? זה הצגת פרינג' מאחורה לך, אז אתה מפריע פה. כן, מה אכפת לך? תעזוב את הבית, לא, אהבת. מה, לא אמרתי, שנייה. אתם, מה אתם? שש שנים ביחד. שש שנים ביחד, יפה. זה כבר חצי חיים. כמעט שנה של כלב. אוקיי, זה היה... את רוצה שהוא יציע כאילו? זה כבר לא משנה. אין צורך. אין צורך, האמת שאין צורך. אין צורך. עוד 10 שנים, תסתכל, תגיד, מה עשיתי? מה... לא בגללה, בגללך. זה היה... אני אומר לך, אשתי רנתה, היא רצה לראות איתי את החתונה. אחי, 12 שנים, אני מנסה להדחיק. היא אמרה לי, בוא. בוא תראה ממה הטראומה, בוא. יושבת עכשיו, למה? כי גברים ונשים מסתכלים על דברים אחרים לגמרי. היא כל החתונה מסתכלת, וואו, איך יעל רזתה, וואו, איזה סימה הייתה לדקלה, וואו, איך סיוון נעלת. אני מסתכל, אני אומר, תראה את אבי הבן שם 200 שקל שתה את כל הבא, עוד לפני החזר דריכה, זה היה... בוא נע, אולי נעשה את החתונה. כבוש את המדיון. את מסכימה להתחתן איתו? הנה, נגמר אחי, זהו. חסרתי לך טבעת, קריוקי עם חברים, צלומים. הנה, עכשיו לך תעשה מסיבת רווקים, והנה, זה ה... אתה עושה מסיבת רווקים? יכול להיות, לא יודע. אני אגיד לך מה הבעיה שלך בחיים, אתה לא סגור על עצמך. מסיבת רווקי הכי מטורפת שהייתי בחיים, לא שלי, של חבר שלי, עוד שהייתי רווק, חבר שלי עשה בווגאס, תקשיבו, זה כאילו אתה חי בתוך סרט. אני שמה, כל הקלישאות, התאהבתי בחשפנית, היא התאהבה בי, מה זה? עכשיו יש לי בעיה, כי יש לי אנגלית שפת אב, אז... היה קשה להתקשר איתם שמה, וחבר שלי מתרגם, הוא אומר לי, שמע, היא רוצה פרייבט דנס. אמרנו, מה זה אומר? הוא אומר לי, זה ריקוד פרטי, אמרתי, מה זה אומר? זה רק אתה, והיא, אמרתי, אוקיי, והיא פרייבט דנס, אמרתי, how much? הוא אומר לי, 3 songs, $100. היה לנו 3 שירים, $100, והדולר היה 4.5, אז מה... אני לא ידעתי מה להגיד, אמרתי לה, אוקיי, אבל אני בוחר את השירים. שיר ראשון שמתי, המחוזת, הפרויקט של רביבו, אחי. החזרתי השקעה אחרי השיר הזה.